נפגשו ביורי יהודה ובחוצות ירושלים היו בחוצות ירושלים בגוי סו סוין וכל שמחה בגוי לכו סון ובכל מזל טוב ירושלים, אני מקווה שנראה אותך מקרוב כאן לשמחות הבאות. אמן. עדינה מזל טוב, אנחנו עם הלב שלנו יחד איתכם ואם ירצה השם שנתראה מאוד בקרוב ובשמחה רבה. עדינה ודייוויד, מזל טוב! לחצלה! David and Adina, we want to bless you in a big mazel tov. Have a very happiness all your life. בעברית. דוד ועדינה, אנחנו רוצים לברך אתכם בהרבה מזל טוב. שיהיה לכם תמיד שמחה ואושר וכל טוב. ותזכו לבנות בית נאמן בישראל. בישראל, בעם ישראל, להצטרף לכל הבתים הגדולים שנבנים בעם ישראל. בישראל, בארץ ישראל, שתזכו בעזרת השם להגיע ולבנות את ביתכם כאן בארץ. אנחנו מחכים לכם, יש המון משפחה נחמדה ונעימה שתשמח להיות איתכם. אנחנו המבוגרים שמחים מאוד בשמחתכם ונשמח לראותכם במהרה. מזל טוב, מזל טוב. מזל טוב, שיהיה בניין הדעת, בשמחה רבה, ומוזמנים פה לארץ ישראל, לאלון מורה ובכל מקום, בשמחה רבה. מזל טוב. מזל טוב. עדינה, אנחנו משתתפים איתך פה בארץ בחתונה. גם אנחנו נשמח יחד איתכם ביום של החתונה עם סבא וסבתא. הרבה ברכות, הרבה מזל טוב, בניין עד. שמחה לכל החיים, ואנחנו תמיד איתכם פה בארץ. נקווה לראות אתכם בקרוב פה. להתראות. עדינה, מזל טוב, מצאת חתן מקסים והוא מצא כלה אחלה מקסימה. אנחנו היינו מאוד שמחים להיות כולנו בחתונה, אבל זה לא מתאפשר, אז אנחנו נשמח מפה מירושלים. ואנחנו מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, ושיהיה לכם חיים ארוכים, טובים ומאושרים. נשיקות. שלום, עדינה ודייוויד, רצינו להגיד לכם מזל טוב. למרות שאנחנו שמה, ואנחנו נגיד לכם פנים אל פנים, חייבים להיות בסרטון. עדינה ודייוויד, הרבה מזל טוב לחתונה. אנחנו אולי רחוק מכם, אבל ממש מרגישים חלק מהשמחה שלכם פה בלב. מקווים לראות אתכם בקרוב, מאחלים לכם הרבה אושר ושמחה. מזל טוב. מזל טוב. ביי. Adina and David, we are so excited to bless you for your wedding day. Wedding day. We hope you'd have a house full of joy and health. And remember, you build something new, something yours. Right. This you decide what your house is going to be like. We want to wish you a lot of luck, a lot of happiness. Let's see. From the Holy Land, Holy City. Bye bye. מזל טוב לעדינה ודייוויד לחתונה. והנה אחותי, באה גם לברך אתכם. אני גם רוצה לברך אתכם ישראל ומריאם, וכמובן עדינה ודייוויד. קודם כל בזכותכם, באתי אף פעם לראות את הבית המדהים של שולה, ואני רואה את הנוף המדהים של רמות, ירושלים. אני מזמינה את כולכם לבוא לירושלים. והמון מזל טוב, ושיהיה לכם באמת ערב מאוד מאושר ושמח, שיהיה לכם חיים מאושרים ושמחים כל הזמן, כמו הערב הזה. אז המון מזל טוב ובהצלחה לכולכם. מזל טוב. ביי ביי. להתראות. דיוויד ועדינה, ישראל ומריאן, מזל טוב לבניין עד לרגל הנישואים. בעזרת השם נתראה רק בשמחות עם כל המשפחה ביחד. We wish you a great life with a lot of happiness. עדינה ודייוויד, מזל טוב. אשת
Chayil mi imtza Ish is chayil mi imtza